יובה היה יהיה אביר נחמד, ושרמנטי קראו לו טל הכיסאון הדיר. הגדול מכולם, חזק בעולם, פושעים ממנו חששו רעים, ממנו פוחדים גרים עליו מתחרמנים. טל הכיסאון האביר הוא חשפנט, הוא כזה שווה יש לו אהבה. אני רוצה שהוא יטבול לי את התחת בשוקולד ויקים מזה פונדו. גבי גבי טל הכיסאון האביר היה סונט מסוג גברג בשביל 10 שקלים בחינם לתימנים. הוא חתיך אש נודר לשר, מסרנם כדאי כמו סמנו בישבר, התונו פה שבר קודם פולפה, ופינדה סונה מסר דללי כמו סמנו בישבר.